טוב, האמת היא שהיום מטרה של היום זה לתת איזושהי מסגרת יותר לוורקשופ, ויותר נצלול לשף וווגרנד במפגשים הבאים. באמת, כאילו, קצת לעשות איזשהו... מה? לא, אני לא רוצה להפריע לך. אוקיי, אז המטרה כאילו שלנו זה רק לעשות איזשהו סוג של אינטרודקשן למה קרה, מה השתנה, מה צריך, איזה כלים צריכים, להכיר קצת את העולם שאנחנו חיים בו, וחלק מזה זה גם איזשהו סוג של תהליך שאני עברתי, אז אני לא צריך לעשות אינטרודקשן של עצמי, אבל בעיקרון באתי מ-IT. זאת אומרת, אני, לפני שהגעתי לתיקל, התעסקתי בהארדוור, התעסקתי בלעשות רקים, אחר כך להתחיל מערכות הפעלה, ואת כל העבודה הסיזיפית והסיס אדמינית שאף אחד לא אוהב לעשות אותה, אני עשיתי, ומשם התחלתי. ולפני 6 שנים בערך, ליאור אמר לי, בוא תצטרף, ובאמת אחד הדברים הראשונים שאני עשיתי, כאילו המקום הטבעי כאילו להיכנס אליו, זה היה תחום של configuration management, כי פיתוח, כאילו, המקסימום פיתוח שעשיתי זה הסקריפטים, אולי קצת פרל, אולי קצת פייתון, אבל זה שם בעצם מסתכם כל העניין. והדבר הראשון שראיתי כאילו מה שראיתי מהפיתוח זה את שיר המפתח, אוקיי? אצלי בלפטופ זה עובד, עשיתי סאבמיט, משהו קרה, אני לא יודע מה עכשיו, בסביבת אינטגרציה, אני לא יודע למה זה לא עובד. עכשיו, כבן אדם שהיה חדש, אני זוכר, אגב, שמו אותי באיזה חברה עם .NET ואיזשהו בילד שם, ולא הבנתי בכלל מהחיים שלי מה אני עושה. אבל העיקר, לדעת שאנשים רוצים סאבמיט ולא צריכים ריליס עכשיו, שהריליס הזה יגיע, צריך להגיע עכשיו ללקוח ולרוץ אצלו, אז אני בעצם הבן אדם האחראי שבאים אליו שיטפל בבעיות. אז ככה למדתי, יכול להיות את התחום הזה. תוסיפו לזה כמובן את הסקילסט של סיסטם ואדמיניסטריישן וכן הלאה. מהר מאוד עברנו בעצם לאיזשהו תהליך, או קורא לזה תקופה של הרנטיים. בוקר טוב לכולם. אז אנחנו התחלנו איזשהו מבוא ככה בכלל לעולם הזה של configuration management או DevOps, איך שרצה לקרוא לזה. אז באמת הדבר הבא, אחרי שישבנו וקודדנו ועשינו את הכל כזה ידני, אז באמת הגענו לאיזושהי תובנה שאנחנו צריכים לקחת ולארוז את כל אותם רכיבים, שזה יכול להיות גם ה-third party שלנו, לזרוק בפנים את האפליקציה, ובסופו של דבר לייצר איזשהו bundled runtime directory, אוקיי? איזשהו zip file או targz, לא משנה איך נקרא לזה, שיצקנו לתוכו את כל התכנים שלנו, שזה כלל כנראה גם את הדאטאבייס, וגם את האפליקציה, וגם את הריילס, וגם מה שתרצו, אוקיי? ובסופו של דבר היה לנו איזשהו זיפ, שיכולנו לקחת אותו עכשיו לכל, אם זה איש פריסל שנסע עכשיו לאיזו תערוכה, הוא הלך עם הזיפ הזה, שמח וטוב לב, ויכל להריץ איזשהו batch file או shelf, יש סקריפט ומראים לו את הסרוויס, וזה היה די מספק. הבעיה היא עדיין שאני תלוי באיזה סיסטם אדמיניסטרטור, שאת אותו אימייל שאני אקח ואזרוק עליו את הזיפ, אני עדיין תלוי שם ביוזרים וב-RPMים אולי שצריך להתקין, ובמוניטורינג ובכל מיני דברים שמי שעדיין מחזיק אותי באיזשהו מקום בתמונה זה אותו סיסטם אדמיניסטרטור. אז אם בעצם הגעתי למערכת או לקופסה שיש בה יוזרים, יש בה סרוויסים וכן הלאה, ורק נשאר לי לזרוק שם את האפליקציה, אז אם אני אחבר בין שתי העולמות האלה ביחד, אני יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, בוא ניקח אינסטנס, או virtual machine, שיש בו בעצם גם את ה-runtime שלי, פלוס כל ה-third parties, ונקרא לזה האפליקציה. והשאלה באמת שנשאלת, האם אני בתור איש קונפיגורציה, האם אני עובר עכשיו מפרויקט לפרויקט, ווואלה, אני לוקח את אותו אימג' או פול של אימג'ים שיש לי, ואני יכול באמת לעשות את הדבר הזה. האם אני יכול לשחזר או לעשות copy-paste מלקוח ללקוח. וזה לא בגלל שאני כזה תותח, בגלל שאני באמת עצלן. אוקיי, אני באמת לא אוהב לעשות 300, את אותם דברים repeating. וגם בלי קשר, הרבה פעמים אני מגיע ללקוח ואני אומר לו, תשמע, יש לי איזושהי תוכנית בשבילך, והנה האימג'ים המוכנים, ואני אוהב לבוא כאילו מן המוכן. זה גם מעלה לי מן הסתם את הרייטינג בתור יועץ, וגם נותן ללקוח כאילו פתרון מהר מאוד. הבעיה בגישה הזאת של לבוא ולקחת אימג' או
אימג' מוכן בעצם שיש עליו כל מיני דברים, זה שאני לא יכול לעשות איזשהו דיף, לא יכול לדעת מה קרה לפני, מה קרה אחרי, איך אני עכשיו מוסיף למכונה הזאת, איך אני מוריד מהמכונה הזאת. זאת אומרת, הגענו לבעיה. עכשיו, הבעיה הזאת נוצרה מכמה דברים, אוקיי? אחד הרצונות שלנו, הצרכים שלנו, להגיע לעשות את זה באנגלית, אז אני מתנצל. האג'יליות, כאילו אנחנו רוצים להגיע מהר מאוד לתוצאה, ובעצם זה לקחת ולהוסיף למכונה הזאת יכולות, או להוריד למכונה הזאת יכולות. כמובן, טכנולוגיה שהשתנתה, ונתן לנו יכולות של וירטואליזציה, קלאוד כמובן ואוטומיישן, כל הדברים האלה בעצם מצריכים קצת חשיבה מחדש, זאת אומרת, הפתרון של קופסה, כמו שהסתכלנו עליה, לא פותר את הבעיה. ובאמת לחשוב על הקופסה, צריך לחשוב קצת קריאטיביות, לחשוב קצת מחוץ לקופסה, אוקיי? ויש הרבה דרכים לחשוב עליה, אוקיי? וזה ממש לתת איזושהי קצת ויזואליזציה לסיטואציה שאנחנו נמצאים בה, לפני שנולדו כל אותם configuration manager framework, deployment tools וכן הלאה. אם יש שאלות, תעצרו אותי. אז מה אנחנו צריכים בעצם כדי לפתור את הבעיה? צריכים 3 דברים. אנחנו צריכים איזשהו provisioner, זה מישהו שייתן לנו מכונה, ינגיש לנו אותה, נוכל לעשות עליה עבודה קצת. configuration manager, שיקח בעצם את המכונה הזאת מהסטייט, שהיא אימג' מאוד מאוד בסיסי, ועד שיש עליו משהו. ואני צריך איזשהו אורקסטרטור, מישהו שיקח אותי end-to-end, וילך לפרוביז'נר שלי ויגיד לו, תביא מכונות, וילך אחר כך ל-configuration manager שלי ויגיד לו, תקנפק את המכונה, או תעשה משהו שיעבוד. עכשיו, מה יש בתוך קופסה רק בשביל שנבין את הקונספט? פעם היינו חושבים במושגים של Web Server, Database Server, File Server, איזה סרבר שאתם רק רוצים, והשיטה הזאת היא, לדעתי, לא נכונה ולא טובה, מהסיבות שמניתי קודם. מה שיקרה בארגון שינהל כל כך הרבה סוגים של אימג'ים, אוקיי? הוא פשוט יאבד בתחזוקה. הוא בעצם יהיה לו איזשהו צוות של אנשים עכשיו, שכל מה שהם עושים, זה לנהל עכשיו אימג'ים וורז'נים של אימג'ים. אוקיי? וזה קצת אנטי-פאטרן לצורך העניין. מה צריך להיות, בעיניי? צריך להיות Just Enough Operating System, זו מערכת הפעלה מאוד מאוד בסיסית, שאין עליה שום דבר פרט למינימל. מעל גבי אני מתקין את ה-System Requirements, את מה שאני צריך שהאפליקציה שלי תרוץ איתה, למשל אני צריך איזשהו Nginx, או אני צריך איזשהו Apache, או אני צריך איזה MySQL וכו'. ומעל כל זה, יש לי את האפליקיישן שלי. אז באמת, מה יש בתוך קופסה? יש את 3 הדברים האלה, כאשר לכל אחד מהם יש את הסטייג' של 200 קוראים על המכונה הזאת. ומה זה Just Enough Operating System או JUICE? זה בעצם מערכת הפעלה הכי מינימלית שיש, ואם נסתכל בכלל של ה-80-20, זה יתאים ל-80% מהחברות שרצות היום באינטרנט, לקחת איזשהו אימג', והאימג' הזה זה סוג של גולדן אימג' כזה, ועל הגולדן אימג' הזה יעשו כל הדברים שהם רוצים. אם אני קרנל דיבלופר או דרייבר דיבלופר, אני לא יודע אם זה מתאים כל כך. וזה אמרתי, זה עדיין מתאים אולי ל-80%. מה יש בנוסף לאותו Just Enough Operating System? אני כנראה אתקין עליו פאפט או שף או אנסיבל או כלי קונפיגורציה כלשהו, שבעצם יביא אותי מהנקודה שבה מערכת הפעלה היא מינימלית, ועד שבאמת יש עליה משהו. אוקיי, עכשיו, לאנשי פיתוח זה נשמע כאילו, וואו, מה אני עכשיו הולך לעשות סיסטם? אז זה חלק מזה, זה ממש ככה. אבל חלק מהתפיסה, כאילו, מה שקרה כאילו ב-10-15 שנים האחרונות, שזה כבר לא לשבת עכשיו ולקמפל איזשהו קוד על מכונה בשביל שזה ירוץ. זה בסך הכל לקרוא לאיזשהו package manager כנראה, שיתקין לכם איזשהו סט של קבצים או סט של אפליקציות, ולאחר מכן להתחיל לעשות קונפיגורציה. אז בעצם הכלים שאנחנו נדבר עליהם, כמו שף ופאפט, הם בעצם כלים שנותנים לכם איזשהו abstraction מעל הסיסטם, ומאפשר לכם לעשות את הדברים האלה בצורה שאתם אולי יותר מבינים יותר קל לכם. אז באמת, אם דיברנו עד עכשיו על יש לנו מכונה, ואנחנו צריכים לגרום למכונה הזאת שיקרה איתה משהו, אז יש כאילו את התהליך מהרגע שיקנו, אוקיי, מהרגע שאין בעצם עדיין איזשהו פייל סיסטם, או איזה קובץ על הפייל סיסטם שהולך להיות עכשיו מכונה וירטואלית, או אפילו אם נרצה נסתכל על אימג'ים של דוקר, זה לא משנה. אז אני מהרגע שאין לי שום דבר, ועד הרגע שאני ממש מגיע למצב שיש לי מכונה. ובעצם
אם תחשבו על זה, לא השתנה הרבה גם בתחום הזה. זאת אומרת, לפני, לפחות ב5-10 שנים האחרונות, הייתם מגיעים לכל ארגון IT בחברות הגדולות, הייתם מקבלים לפטופ על הבוקר, שהלפטופ הזה היה מתחבר, היו מחברים אותו לרשת, מהרשת הוא היה עובר תהליך של בוט, ומתקיעים עליו מערכת הפעלה. אז באמת, לא השתנה הרבה. אז אם אנחנו נסתכל, יש פה הרבה מאוד כלים, שכל התפקיד שלהם בחיים, זה להגיע למצב שהם לוקחים עכשיו מכונה, בזמן הבוט הראשוני שלה, מתקינים עליו מערכת הפעלה. אוקיי, וזה איזשהו פרוסס, שאם אתם רוצים להגיע לסיטואציה שהאימג'ים שאתם מריצים עליהם את הפרודקשן שלכם, מתוחזקים בצורה נכונה, בצורה של קוד, כ-infrastructure as code, ולא כאיזשהו משהו בינארי שקשה מאוד להבין מה השתנה איתו, אז יש את הכלים מהסוג הזה שיכולים לעזור. אני אתן דוגמה כאילו, מה זה infrastructure כקוד. אם תסתכלו עכשיו על הקובץ JSON הזה, למשל, הקובץ JSON הזה זה קובץ, במקרה הזה זה קובץ Vue, קובץ Vue זה אפליקציה שיוצרת לווגרנט מכונות, אוקיי? מכונות וירטואליות, ואם נסתכל פה, אחד הדברים שאפשר להבין מתוך הקוד הזה, זה שהמכונה הזאת התבססה על איזו שנקרא CentOS 6.4 מינימל, לצורך העניין, ובפוסט אינסטוליישן, היא הריצה איזשהו קובץ של shell script, אוקיי? ובעצם, מעצם זה שאני יודע לנהל את כל הדבר הזה כקוד, ואני יודע לשים את זה באיזשהו גיט ריפוזיטורי, ואני יודע לקחת איזשהו, אולי אפילו בילד סרבר כמו ג'נקינס לצורך העניין, שכל פעם שיש שינוי בקוד הזה, הוא יורק לי החוצה מכונה, אז יש לי תהליך שמתאר בעצם גם את המכונה שלי באמצעות קוד. ופה במקרה הזה אתם יכולים לראות, למשל, התקנה של שף ופאפט ווגרנט וכל מיני דברים, על המכונה הספציפית הזאת. אוקיי, זה במקרה הזה, זה מכונת פיתוח בכלל. אז מה קיבלנו, וזו דוגמה אחת של כלי. יש עוד כלים כמו, מה זה, VMware Studio, אוקיי? זה מוצר מסחרי של VMware, שהוא באמת נראה מאוד מאוד דומה בפרדיגמה כאילו שראינו קודם, של קובץ שמתאר סביבה. במקרה הזה זה XML, קודם זה היה JSON. ובקובץ הזה אתם יכולים לראות שבסך הכל אני יורק בסופו של דבר, ובמקרה, אגב, במקרה הזה של VMware, אז הם מייצרים כבר סט של מכונה, זה כבר לא מכונה אחת, פתאום virtual appliance, כמו שנקרא, שבעצם זו סביבה שמורכבת מ5 נגיד או 6 מכונות, וככה זה בעצם מיוצג פה בקוד, ששוב, מאחורי הקלעים יש עוד איזשהו קובץ XML שבסופו של דבר בונה את המכונה. Okay? ויורק החוצה איזה virtual appliance, שאני יכול עכשיו ללכת לכל מכונת vSphere, ופשוט לזרוק בתוכה עכשיו את ה-virtual appliance הזה. ויש עוד הרבה מאוד כלים. אחד הכלים למשל, שאגב פותחו כמה דלתות משמאל לאותו ארגון VMware שיצר על VMware Fusion, זה בחור שכתב את זה, שגם מ-VMware אגב, סליחה, מ-EMC, והכלי הזה למשל, אתם יכולים להתקין אותו ללפטופ שלכם, אגב כל הכלים האלה מן הסתם, יכולים להתקין את זה ללפטופ שלכם ממש, ופשוט מחשב, ברגע שהוא עושה בוט, מקבל איזשהו מיקרו-קרנל שמותקן עליו, ומהנקודה הזאת והלאה, מתבצע איזשהו תהליך של התקנה של מערכת הפעלה. מה שמתקבל בסוף התהליך הזה, בעצם זה אותו פרוביז'נר, אותו בעצם entity שנותן לנו capabilities להגיע למצב שיש לנו את המכונה הבסיסית הזאת, שמשם אנחנו יכולים להמשיך ולתחזק את המערכת שלנו. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? כאילו, באמת. במיוחד מי שמריץ סביבות פרודקשן מאוד מאוד גדולות, צריך לקחת בחשבון שיש לי מצד אחד את הסביבת פיתוח שלי, שאני צריך לספק לו איזשהו אימג', ויש לי גם כמובן את ה-prep-prod environment או integration environment, שגם צריך לשבת על אותו אימג' או אותו טיפולוגיה, ויש לי גם את סביבת פרודקשן. עכשיו, אם אני עדיין לא חי בעולם של immutable service, שבהם אני יכול פשוט להחליף מכונות, ובוא נגיד ככה, זה משהו שכולם רוצים להגיע אליו, אבל לא תמיד אפשר להגיע אליהם, אז בעצם החלוקה הזאת של ה-bare metal או VM provisioning, שבעצם מייצר לנו את המערכת הפעלה, ולאחר מכן kick in של אותו configuration manager framework שיעשה את הקונפיגורציה, מאפשר לנו להחליט במצב של הפיתוח, אני בעצם הולך ועושה provisioning או מוסיף למערכת. זאת אומרת שאם יש לי עכשיו גרסה ישנה יותר של אותו אימג' שרצה בפרודקשן, כל מה שנשאר לי זה להריץ את אותו puppet script, אותו chef script על המכונה, וזה בעצם יישר אותה באותה גרסה של אותו אימג' שאתמול יצא לי מתהליך ה-CI. אז בעצם הסיבה לחלוקה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. באמת, מה שקרה כאילו בשנים האחרונות,
סליחה. מה שקרה בשנים האחרונות זה בעצם, גם הטולינג שלנו הופך להיות מתהליך של מה שנקרא one trick pony, שיודע לעשות רק דבר אחד, והייתם מגיעים אגב לארגוני IT, והיה לכם מצד אחד פתרון לווינדוס, ומצד שני פתרון ללינוקס. זה לא עובד. אי אפשר להחזיק בעצם, במיוחד כאילו דה פקטו אין מה לעשות, לא הכל רץ על לינוקס, כמה שאנחנו היינו רוצים שהכל ירוץ על לינוקס, יש עדיין, אגב וגם בלינוקס יש כל מיני חיות והפצות, ובעצם יש לנו, אנחנו צריכים להתמודד גם עם עולם הווינדוס לצורך העניין, ולפעמים גם עם סולאריס. אנחנו צריכים בעצם איזשהו פתרון שיעשה כבר את כל הדברים האלה, רייזור זה דוגמה אחת, פאקר זה דוגמה שנייה, ממה שראינו קודם, שנייה אחת לפני שאני עובר, אז אתם יכולים לראות פה הרבה שמות של כלים, המטרה היא לא שתכירו את כל הכלים האלה, אבל שתדעו בכל יותר באיזה עולם אתם חיים, באיזה קונטקסט אתם חיים, וכמובן בתוך סט הכלים שאתם תראו בעולם הדב-אופס, אז אתם כנראה תיפגשו בחלק מהכלים האלה. אז באמת אחרי כל ההקדמה של יש לי מכונה, מה השלב הבא? פה כבר נכנס Configuration Management Framework, אנחנו ניקח איזשהו מיקוד על שף, ובמפגשים הבאים, אבל המטרה היא כאילו היום לתת איזשהו מסגרת. מה זה Configuration Management Framework? מה הוא בעצם נותן? אז בעצם האסנס של זה, קודם כל רוב הפרדיגמות נשאבות מכלים כמו CF Engine, כמו מרינבאג, LeadLogic, כל מיני כלים שהם באמת כלים מסחריים, חלקם עולים הרבה מאוד כסף. רובם ככולם אגב, שאתם יכולים לראות פה בשקף הזה, CF Engine, Control Tier, SolStack, כולם הם Open Source Frameworks, כולם בעצם נותנים יכולת לקחת את המכונה הזאת, ובעצם להוסיף עליה קונפיגורציה, לעשות לה איזשהו apply. ניתן כמה דוגמאות, למשל באנסיבל, אתם יכולים לראות איזשהו קובץ YAML, מבוסס על פייתון אגב, ג'ינג'ה זה איזשהו טמפלטינג language. בכל מקרה, אתם יכולים לראות פה דוגמה של install Java 1.7, שזה מה שיופיע לכם בלוג בזמן הדיספליי, ו-YAM נקודותיים אומר ל-YAM repository, כמו לעשות YAM install Java 1.7.0 OpenJDK לצורך הדוגמה פה. אוקיי? אני אישית לא התחברתי כל כך לכלים מהסוג הזה, יותר דיבר עליי כאילו העולם הזה של הרובי, אז לכם אני בטוח שכן, מתוך היותכם שהוא כל כך, אבל בעיקרון כולם בעצם באים מסטייט שבהם אומרים, אוקיי, אני צריך לשמור על סטייט של מכונה, אני צריך לקחת מכונה ולהשאיר אותה במצב שהיא נמצאת בו. ואם מחר משהו השתנה על המכונה הזאת, אז יש לי סט פה של פעולות שיודע ללכת למכונה ולעשות את השינויים או לשחזר אותה לגרסה הקודמת. עכשיו, הפרדיגמה הזאת קצת השתנתה, ואנחנו נראה את זה קצת בשילוב של הכלים, איך זה השתנה, כי פתאום היום כלי הקונפיגורציה כבר עושים deployment, שזה קצת אנטיתזה לפחות לפי חלק מהדברים. עוד דוגמה של איזשהו כוכב עולה שעושה configuration management, ואולי לפעמים אפילו מייתר כלים כמו שף או ואגרנט, זה דוקר עם הדוקר פייל שלו. הוא בא ואומר, אוקיי, אני מתבסס על איזשהו base image, שנקרא במקרה הזה CentOS 6.4, ואני מריץ איזשהו פקודת RPM ומתקין איזשהו, במקרה הזה מוסיף את ה-EPL repository לאותו image, ובסוף מתקין NPM, ומריץ איזשהו node application בסופו של תהליך, שנמצא תחת SRC index.js. אז בעיקרון, אם אני מסתכל רגע שנייה על כלי כמו דוקר, אז באמת יש לנו דוקר פייל, קובץ אחד, שהקובץ הזה בעצם נותן לנו ולוקח מכונה ממצב שאין שום דבר עד מצב שרץ עליה אפליקציה. אז בעצם זה סוג של החלאה של Configuration Manager, אז קודם כל האנשים של שף ופאפט יגידו, היי, למה שתקראו פה ל-RPM, בואו נקרא לפאפט, גם עם זה אפשר להתווכח. דוגמאות נוספות, יש דוגמה כמו סלט, והנה דוגמה של איך זה נראה, גם קובץ YAML, גם כתוב בפייתון, ואפשר לראות הרבה אגב כלים של פייתון שעכשיו נכנסים באמת ומנסים לחפש מקום במרחב הזה. מה שאפשר לראות גם שכל כלי מביא איתו את השפה שלו. כשנדבר על שף, אתם תשמעו הרבה מילים כמו שף, נייף, קיצ'ן, כל מיני כללות, אז סלט למשל מביא איתו משהו שנקרא מיניאנס, שזה בעצם השוואה לנודס, יש בעצם כל מיני, באמת יש המון ז'רגון פה בכל אחד מהכלים האלה, אז אני מניח שכדאי
אם מי שעובד עם הכלי כדאי ללמוד אותו, אם לא זה סתם מבלבל, ללמוד הרבה מאוד כלים ביחד, זה לדעתי יותר גורע מאשר מוסיף. אז באמת, אם נסתכל על איפה אנחנו בעולם הזה של הקופסה, ודי פתר, אני חושב שעד עכשיו פתרנו קצת את הבעיה, והגענו לסיטואציה שמ-0 יש לנו אינסטנס, ויש לנו עכשיו configuration manager שמביא אותי לשלב הזה, כמובן הכל מתואר בקוד, הכל בסורס קונטרול, אז אני בעצם ממש מפתח אינפרסטרקצ'ר, כאילו איך שאני אסתכל על זה, יש לי קוד שמתאר אימג' שמתאר, או אינסטנס, אם נרצה לקרוא לזה, יש לי קוד שאומר מה לשים על האינסטנס הזה, אז יש לי בעצם אינפרסטרקצ'ר שמתואר בקוד. אז אם אני חוזר ממש לשקף הזה של מה אנחנו צריכים, אז היה לנו provisioner, זה מישהו שייתן לנו את היכולת לעשות את זה, אנחנו צריכים configuration manager שיביא אותנו למצב שיש משהו על המכונה, ובסופו של דבר אני צריך איזשהו אורקסטרטור, שעכשיו ינצח על כל התהלוכה הזאת. שהוא יודע להגיד לאימג' תהיה, שהוא יודע לעשות קיק-אין לשף או לפאפט או לאנסיבל או מי שזה לא יהיה, ובסופו של דבר יעשה גם deployment לאפליקציה. אז בעצם מה אנחנו צריכים מבחינת deployment ואורקסטריישן, כאילו איזה כלים אנחנו צריכים ולמה אגב הם שונים מה-configuration management. אז אם אני חוזר לפרדיגמה שדיברנו עליה, שבעצם התפקיד של ה-configuration management tool זה לשמור על state של המכונה, זה להגיע למצב שהמכונה הזאת היא רק מתקינה או מחזיקה Apache או Nginx או MySQL או מה שזה לא יהיה, או Redis, לא משנה מה, ובעצם מישהו צריך עכשיו לגשת את המכונה הזאת ולעשות את ה-deploy לגרסה של המוצר שלו. אז אני צריך שני כלים פה. צריך כלי אחד שיעשה deployment, ואני אקח דוגמה של קפיסטרנו, ויש פה דוגמה שדווקא אני לא אוהב אותה, ובכוונה שמתי אותה פה כדי להראות את ההפרדה של רשויות פה, אבל בעיקרון, בדוגמה, קודם כל זה כתוב ברובי, מבוסס על רייק, בעיקרון כל הכלי deployment שאנחנו נסתכל עליהם, בעיקרון זה איזשהו SSH ב-for loop, שפשוט עובד, או פרללי, תלוי איך מממשים את זה, אבל בעיקרון זה לגשת לכל מיני, לטווח של מכונות, לפתוח SSH, להעתיק קבצים לאותו remote file system, ולעשות איזשהו start לסרוויס. זה בגדול מה שעושה כלי ה-deployment. עכשיו, הוא גם אורקסטרטור מהסיבה שאני צריך לעשות איזשהו, צריך כנראה לעשות את השינויים האלה סקוונציאלית. אני צריך לבוא ולהגיד, למשל, אני צריך קודם כל לעשות apply לשינויים בדאטאבייס, ואחר כך ללכת לאפליקיישן סרבר ולהחליף את הקבצים, ולעשות restart לסרוויס, אני צריך לעשות, לא יודע מה, reload לאיזשהו קאש וכולי וכולי. זאת אומרת, יש לי איזשהו sequence, בגלל זה האורקסטריישן טול נקרא אורקסטרטור. זאת אומרת, הוא זה שבעצם אומר ממה מתחיל הדיפלוי ואיפה הוא נגמר. עכשיו, דוגמאות במקרה הזה כמו קפיסטרנו, אם אני אגיד cap deploy, ויש לי איזשהו קובץ, יש בקובץ הזה איזשהו קובץ הוסט גם, שפשוט אומר לו מי המכונות שהוא עובד איתן, ובסופו של דבר, הוא פשוט עושה deployment. עכשיו, למה הדוגמה שאני מראה פה היא לא טובה? כי אני יכול לעשות כל מה שאני רוצה בתוך הכלי הזה, כי יש לי פה באמת שפה שלמה שאני אומנם דומיין ספציפיק, אבל עדיין שפה שאני יכול לעשות שם הכל. לדוגמה, אני יכול להריץ פה טאץ' של התקנה, ולעשות פעולות של apt-get install. אבל בדעתי לפחות, במקרה הזה, זה משהו שאני הייתי רוצה להשאיר, לאותו configuration management framework שדיברתי עליו קודם, בשביל לעשות איזושהי הפרדה בעצם, איפה אני בעצם מתחזק קונפיגורציה של מכונה, איפה אני עושה application deployment. אוקיי? ובמקרה הזה להתקין Node.js, זה לא נכון. כאילו אני יכול להתקין Node.js לפני, אני יכול לעשות עכשיו deploy לאפליקציה שלי, וצריך גם לעשות start לסרוויס. ובעצם גם התהליך של ה-deployment שלי, הוא נהיה מאוד מאוד קצר. יתרה מכך, כשאנחנו נלמד קצת יותר על שף, אז אנחנו נראה שרוב הכלים, הם בעצם חיים באיזשהו דימון מוד, או בקרון מוד, שבעצם אחת לכמה זמן הם מתעוררים, ועושים עכשיו provisioning לאותו מכונה. אז אם זה מה שקורה, אז איך אני בעצם יכול שהדיפלוימנט שלי גם יעשה תהליכים של התקנות, יכול להיות שיהיה התנגשויות בין הכלים. ולכן עושים איזושהי הפרדה, אנחנו נראה גם אגב איך זה משתנה קצת. עוד דוגמאות, כמו קפיסטרנו, יש דוגמה של פאבריק, על אותו היגיון של קפיסטרנו, פשוט כתוב בפייתון, אוקיי? במקרה הזה סתם לקחנו את האפליקציה, אגב, שאסף גנון כתב בזמנו, של ה-Control Anywhere, ועשינו ממש deployment עם הדבר הזה לאמזון כמדומני. אין פה יותר מדי מה לחפור, המטרה היא כאילו להבין את המטרה של הכלי. המטרה של הכלי זה לקחת את הקוד בגרסה החדשה שלכם ולעשות deploy, ויש לחלק מהכלים האלה גם יכולות לעשות לינקים בין latest וגרסאות אחורה, ככה שתהליכי הרולבק הם נורא קצרים.
אוקיי? אגב, דוגמה לשף של דוקר לאורקסטרציה, אם נסתכל, קודם כל, אני צריך להגיע לסיטואציה שבו יש לי, למשל, שתי אינסטנסים שמדברים אחד עם השני, אני יכול לעשות לינקג' ביניהם, אני יכול לייצר סוג של Service Discovery ביניהם, בלי יותר מדי מאמץ גדול. כמובן שזה לא רק דוקר, זה גם כל מיני כלים תומכים. אבל הרעיון הוא שככל שהעולם הזה של קונטיינרים יתפוס תאוצה, וזה מה שקורה עכשיו, אז ככל שיתפוס תאוצה, אנחנו נראה עוד ועוד פתרונות של אורקסטרציה לקונטיינרים. אז באמת, והזכרתי את זה ממש מקודם בקטנה, אגב, במקרה הזה, שיש לנו את שף ווגרנט, או פאפט ווגרנט, זה לא משנה, אז אנחנו נראה שווגרנט הוא גם משחק תפקיד של אורקסטרטור, עבור לפחות גוף הפיתוח. אוקיי, כי הוא מדבר עם פרוביידר מצד אחד, הוא יכול לדבר עם הענן, הוא יכול לדבר עם וירטואל-בוקס, יכול לדבר עם דוקר לצורך העניין, יכול לדבר עם כל החברים האלה, ולהגיד להם, תביאו לי עכשיו מכונה, ובאותה מטבע לקרוא לשף או לפאפט או לשל, או לכל כלי או קונפיגורציה אחר שתרצו להשתמש בו, ופשוט להביא אתכם למצב שיש לכם סביבה רצה ועובדת, בלי שעשיתם קומט לגיט. עכשיו למפתח זה מאוד מאוד משמעותי, ואנחנו נראה איך זה באמת משנה, באמת את סדרי הפיתוח של האנשים. תחשבו שהיום, מה שהרבה פעמים קורה, אתם מסבטים קוד לגיט, הגיט הזה עכשיו נמשך על ידי ג'נקינס, ג'נקינס עושה בדיקה, נכשלתם, קיבלתם אימייל בחזרה, ששברתם את הקוד. אבל אם אני רץ עם משהו כמו וגרנט על הלפטופ שלי, ואני יכול להרים סביבת פיתוח, אחד אני עובד עם סביבת פיתוח שלי, מצד שני, אני יכול לייצר מכונה עכשיו מ-0, להתקין עליה כל הפרקוויזיטס, להתקין עליה את ה-latest code לפני שסיבנתי אותו לגיט, אז באמת אני יכול לבדוק, לפני שאני שובר את כולם, לבדוק מה קורה בפועל אצלי, כי במיוחד מדובר אגב בסביבות שהן סביבות יותר מורכבות. כשאני אומר סביבות יותר מורכבות, סביבה של יותר מאימג' אחד. שאם אתם זוכרים את שיר המפתח הזה שאמרתי, וואלה, אצלי הכל עובד, אז אני בעצם פותר גם את הבעיה הזאת, כי אני בעצם נותן למפתח כלי שמאפשר לו לבדוק את ה-latest code שלו, מישהו סיבן אותו לגיט, מישהו שעבר את המיינליין. כמובן, עכשיו, כל הפתרונות שיש מסביב, למשל כמו pull request, או code reviews, ו-private branches, כל הפתרונות האלה באו למנוע את הבעיה הזאת שיוצר את הדחיפה לאותו מאסטר. אז באמת זה ככה במסגרת למה צריך אורקסטרציה ומה זה וגרנט, זה גם חלק מהדברים שאנחנו הולכים להתעכב עליהם בכמה מפגשים הקרובים. עכשיו, אם אני כל פעם אני מסתכל אחורה וקדימה, מה קורה כאילו מבחינת השוק, אז היום אנחנו מגיעים, אם היינו בסיטואציה שהבנו שאנחנו צריכים לנהל בוקסים או אימג'ים, איך שרצה לקרוא להם, והבנו שאנחנו חייבים להוסיף configuration management, היום אנחנו מתחילים לראות כבר שהקופסאות מתחילות לזוז קצת. אם זה, דיברנו על קונטיינרים, שהעולם הזה מתחיל להשתנות, אם זה במצבים של, אם אני רץ בסביבות immutable, אז יכול להיות שאני מרים ממש סט שלם של מכונות חדש, מפנה את הלוד בלנסר שלי אליהם, וחונק את המכונות הישנות, פשוט עושה destroy, וזה באמת הכוח שנותן לנו הקלאוד. אז זה ממש ממש מחוץ למסגרת של הכלים. כמובן, הפסיליטטור של כל התהליכים האלה שציינו, זה כל ה-Cloud Providers, שזה אותם גופים שמאפשרים לנו להריץ VM'ים, וזה אגב, זה יכול להתחיל מה-Linux קונטיינר ברמה הכי נמוכה באיזשהו לפטופ, אפילו מלפני 3-4 שנים, יכול להריץ קונטיינרים, זה יכול להיות כל לפטופ שיש לו VT Technology עם VirtualBox או VMware Fusion או מה שזה לא יהיה, וכלה ב-OpenStack, אמזון וכו' וכו'. ובאמת, באמת הכלים המרכזיים שעוזרים לפיתוח, זה למשל כלי כמו וגרנט, שהוא בעצם מאפשר לנו לעשות את כל הדברים האלה, לא רק על הלפטופ שלנו, אלא גם על ענן כמו אמזון או Rackspace לצורך העניין. ובאמת אפשר להגיע לסיטואציה שאתם ממש עושים דיפלוימנט בתוך הענן הזה מהלפטופ שלכם. אז באמת מה שקרה בעידן הדב-אופס הזה, ובעצם אותם כלים שהיו, נכון, רק ל-IT אולי, והיה בהם הרבה מאוד תהליכים גם ידניים, פתאום הפך להיות ממש ממש ורסטילי מבחינת היכולות שלו, עולם הדב נכנס לתחום האופרציה הזאת, האופרציית ה-IT, ובעצם זה מה שעזר
להעביר הרבה מאוד ידע מ-Dev ל-Operations ולהפך. כי ברגע שהתחיל הדו-שיח הזה בין ה-Dev ל-Ops או Ops ל-Dev, אז באמת אפשר לייצר סט של כלים. טוב, מה שאנחנו עשינו בזמנו, המפגש היה לנו כאילו אירוע של שף ווגן, שבאמת במסגרתו אני עשיתי את המצגת פתיחה הזאת, כמו שהעברתי לכם עכשיו. היא הייתה קצת יותר קצרה אפילו, אני פשוט נתתי פה קצת דגשים על הנושאים שאנחנו הולכים לדבר עליהם. ואחרי זה בא שלב של שיחה, כאילו שמירון העביר, שאגב זה היה גם שבוע שעבר עשינו ריטייק של הדבר הזה, במסגרת ה-DLD של תל אביב, שזה כל הסטארט-אפים, אני לא יודע אם יצא לכם להשתתף בדברים האלה. בכל מקרה, מה שאנחנו נעשה, כאילו במפגש הבא, אנחנו נעשה איזשהו introduction לשף, נכיר את שף קצת יותר לעומק. כמובן, אני רוצה לשמוע קצת שאלות מכם, מה הציפיות שלכם מהמפגשים האלה, ונראה לי בזה נחתום היום, ואחר כך נתקדם כאילו משם. שזה אומר שף יותר, introduction, להכיר שף סרבר, שף סולו, וגאנט, ואיך משלבים אחר כך בין הדברים ביחד, אז אני מניח שיש לנו עוד בין אולי 3 אפילו 4 מפגשים, ואנחנו נעשה קצת hands-on, מן הסתם, כדי שיהיה לכם קצת הרגשה בידיים, וגם אני מקווה ללמוד מכם קצת דברים, אז אם אין שאלות, אז כולכם במיוט, אז... לי אין שאלות. גם לי, תודה רבה חגי. אוקיי, אז זה רק באמת איזשהו introduction, ואנחנו שבוע הבא, אותו יום שני, אותה שעה, כן. ואני פשוט אוציא את ההזמנה הזאת, אני אייצר פשוט גוגל אונר כזה נוסף, ואני אשלח את זה באימייל. אחלה. אחלה. שיהיה לכולם יום טוב, ביי ביי. תודה חגי. תודה חגי. תודה רבה.